לרגישות לקרינה תסמינים רבים. בדרך כלל, מי שמתחיל להגיב לקרינה והופך לרגיש יותר, ירגיש את אחד מהתסמינים הבאים. כאב ראש, לאחר או תוך כדי שימוש בסלולרי או בציוד אלחוטי. חום בפנים, לאחר או תוך כדי שימוש בסלולרי או בציוד אלחוטי. וגם אם אתם עושים שימוש בספיקרפון, עדיין תרגישו חום בפנים. נימול בידיים שמחזיקות את המכשירים הסלולריים, גם אם זה בגלישה או גם אם זה בדיבור. וזה פחות או יותר הדברים הראשונים. חשוב להבהיר, בגלל המגיבים לקרינה ויש תסמינים, יש בעצם השפעות ביולוגיות מרובות, החל משבירת DNA, דרך שבירת מחסום דם מוח, וכלה בסופו של דבר, וכלה גם בצירת רדיקלים חופשיים. ועוד השפעות רבות אחרות שתועדו במחקרים רבים מאז שנות ה-50 של המאה ה-20, כמו למשל אלה שמופיעים בדוח ביו-אינישיטיב משנת 2007 ואחר כך בעדכון שלו מ-2012. חשוב להבין, גם מי שלא רגיש כרגע לקרינה, מנגנוני הנזק מתקיימים אצלו, ובטווח הזמן הארוך אפשרי שהוא יגיב ואפשרי שהוא יתפשטו לכדי מחלה. מה שמיוחד ברגישים לקרינה זה שהם כבר היום מרגישים את ההשפעות הביולוגיות, של הקרינה, והם בעצם מרגישים כל חשיפה בכאב או בהופעת תסמינים. מכיוון שהרגישות לקרינה היא נרכשת ולא מולדת, גם מי שאינו רגיש היום יכול להפך לרגיש לקרינה בהמשך. פרטים נוספים בקרו באתרים ללא קרינה בשבילך, בדף המיוחד לרגישות לקרינה. תודה ולהתראות.